מה, זה לא חימום? חימום, שתי נקודות חימום, שי. הבנתי, נו, אתה עשי כמה מכות. 2 points. שי. מתחילים, ladies first. סר של בנות, או יוליה או נועה מרגישים, אני מרגיש. נועה, את בטח בצד של פורהנד. קדימה, 0-0, הגשה של נועה מאיור. אאוט! 1-0 לגברים. שי פושקין, בבקשה. צד שני. וואו, בהתרגשות. 2-0. יאן בשי. עוד הגשה אחת של שי. סף של יוליה. יוליה, בבקשה, לא מתן את זה. פצוע בכתף, בגלל זה תצליחו שהיא לא מרגישה מתי. סרף שלה אמיתי. לכי, לכי נועה, לכי. שלוש טעם לבנות. הקהל מחכה נקודות ארוכות. צד שני. אהלן, ארבע שתיים. יש לנו עוד כוחים, לבנים. ארבע שתיים, אין החלפת צדדים. אאוט, הגשה שנייה,
בפנים. חמש ארבע לבנים לשי וסבסטיאן. הגשה של שי. הגשה שנייה. אאוט. חמש חמש, אבל יש לו זכות, יש זכות. יוליה, מותר? מה אני אעשה לי מותר, אז לא שוב. אוי, לא. שש ארבע, לבנים, מאץ' פוינט, אבל בנות, לא לוותר. אאוט. פעם שנייה זה לא יהיה, שי, סרב שלישי. אאוט. יוליה, תודה. שבע ארבע, בינתיים דברים מנצחים.